ביושביה אני אוכלת וזבת חלב ודבש תכלת, לפעמים גם היא עצמה גוזלת את כבשת הרש. ארץ שמתקו לה רגביה ומלוכים כבכי כל חופיה, שנתנו לה אוהביה כל אשר יכלו לתת. שב החצב לבן לפרוח שם בדרך יחידי, והיסמין ישיב יכוח שדות הזמן שלה האבודים. ארץ שמתקו לה רגביה ומלוכים כבכי כל חופיה, שנתנו לה אוהביה כל אשר יכלו לתת. כל אביב שרים לה סביוניה לכסות את כל קרבי פניה, רוח קיץ עצב אבניה לטף באור. שב הסתיו עם כובד ענניה לעטוף אפור את כל גניה, והחורף את שמות עיניה מוחות יסעור. שב בחצב לבן לפרוח שם בדרך יחידי, והיסמין ישיב לכוח שדות הזמן שלה האבודים. שב הסתיו עם כובד ענניה לעטוף אפור את כל גניה, והחורף את שמות עיניה מוחות יסעור. אני מבקש להזמין את אורי כהן כנציג הקיבוץ מחד, ובעיקר כנציג הכיתה של ציון, מהגן ועד כיתה י"ב, חבר טוב של ציון, שהמשיך גם לתמוך בהורים שלנו לאחר נפילתו של ציון במשך שנים רבות. בבקשה. קודם כל נחמיה מאוד ריגש אותי, והיו לי צמרמורות. בני משפחה יקרים, חברים מחיל האוויר, חברים ואורחים, בפתח דבריי אני רוצה להצטרף ולהודות ליוזמים ולכל האנשים והגופים שתרמו ועזרו בהתנדבותם להקמת האנדרטה באירוע הזה. בשם חברי כפר גליקסון, בשם קבוצת ארץ מהקיבוץ ובשם בני הכיתה מאלוני יצחק ומגבעת חיים איחוד, אספר על הציון שלנו. ציון נולד באווירה של מדינה בתחילת דרכה. המציאות של אותם ימים הטביעה חותמה על דור הבנים שציון משתייך אליו. באותה עת חיינו בצניעות ובדלות, אך כילדים לא ידענו ולא חשנו זאת, וחיינו היו מלאים, תוססים ומאושרים. טנדר ומסעית, כמה טרקטורים ושני סוסים רתומים לעגלה היו כלי תחבורה בעבודה. חדרים קטנים להורים, ללא מזגנים, בקושי אולי מאווררים. ללא טלפונים, טלוויזיות ושאר אמצעים שהיום שולטים במחוזותינו. בקיץ מתהלכים היינו יחפים בשבילי האפר הלוהטים משמש, מתרעננים בממטרות שעל הדשא הגדול. בריכה אין,
בשבת נוסעים בעמידה בארגז של מסעית לים, בגדים מעבירים מקבוצה בוגרת וצעירה, ועוד כל מיני התנהלויות ודברים שהיום נראים הזויים. את רוב זמננו בילינו בבית הילדים. את הורינו פגשנו ב4 אחר הצהריים, וב8 בערב כבר חזרנו להשכבה בבית הילדים. הורי תורן מספר סיפורים וכיבוי אורות. אנחנו הזעתותים נשארנו לבד. החינוך המשותף היה קצת ספרטני, אך התאים לרוח התקופה ופיתח תכונות של עצמאות, התחשבות בזולת, מנהיגות ורצון להצליח בכל אתגר ואתגר, והיה אבן יסוד בעיצוב אישיותו של ציון. מאחר ולא היו אופציות אחרות, חיפשנו ריגושים בטבע, בחורשות של העלונים והאורנים. אני זוכר את ציון מטפס כקוף על העצים, ומתמקם במקום הגבוה ביותר באזור הצמרות. אף אחד לא העז כמוהו. כמעט תמיד היה הראשון בטיפוס למערת המשקפיים המיתולוגית אשר נשקפת מכאן ולמגדל הפילבורג שעל הגבעה המזרחית לקיבוץ. בכלל, אהב לטפס לכל מקום אפשרי, מצוקים, מתקני שעשועים וכל מקום מאתגר אחר. ציון היה מהגדולים בקבוצה, רזה וגבוה, ספורטאי מלידה. במשחקים ששיחקנו בחצר הקיבוץ, דודס, 7 אבנים, גולות, הקפות ועוד מיני משחקים שפסו מעולמנו, ציון התבלט בזכות כישוריו הספורטיביים והמוטיבציה המולדת שלו לנצח. לעולם לא התלהם או הרים את קולו, ולא זכור לי ולו מקרה אחד שיקה מי מבני הכיתה. לעומת זה זכור לי מקרה של התקוטטות עם גדול ממנו. הוא חטף, בכה, אך לא ברח, אלא השיב מלחמה שערה ולא ויתר עד שהפרידו ביניהם. בגיל ההתבגרות שציון גבה בקצב מוגבר, ההורים דאגו להתפתחותו. טענו שצריך לפתח את בית החזה, ואז קנו לו קלרינט שמלבד הקולטורה יפתח את בית החזה. ציון היה חרוץ ומתמיד, נגנותיו נשמעו למרחוק. בסוף הוא אפילו הצליח לנגן לא רע. עד כיתה ח' למדנו באלוני יצחק הסמוכה לקיבוץ. פגשנו שם את ילדי עליית הנוער, חלקם מבתים לא קלים, ואת ילדי המושבים מהסביבה עין עירון וגן השומרון. היה זה כור היתוך שהכין אותנו לחיים הבוגרים. יצרנו קשרים נפלאים, נפגשנו עם ילדי הפנימייה, והרבה שישי באולם הספורט שהפך לאולם ריקודים, ציון היה אחד הנערים הבולטים ברחבת הריקודים. בסוף כיתה ח' נבחר ציון על ידי מדריכי הגדנ"ע לקורס מ"כים ארצי במחנה נורית שבגלבוע, על חשבון החופש הגדול כמובן. ציון סיים את הקורס בהצטיינות, ובטקס הרב רושם שהתקיים בבילות לחצו את ידו ראש הממשלה לוי אשכול והרמטכ"ל יצחק רבין. אירוע שהיה משמעותי לציון, למשפחה ולנו חברי הכיתה. בכיתה ט' המחנכים בכפר גליקסון החליטו שאנו צריכים חינוך יותר קיבוצי. עברנו ללמוד בגבעת חיים ייחוד. לא קל היה להיפרד מהחברים מאלוני יצחק. הקבוצה שהצטרפנו אליה בגבעת חיים נקראה נץ. השם התאים לאווירת הקליטה של הימים הראשונים, אך עד מהרה הצלחנו לשבור את חשדנותם המופגנת של בני המקום, והפכנו לבני בית ונוצרו חברויות, לא מעט בזכות מנהיגותו השקטה של ציון. ציון הצטיין בלימודיו, והיה לחביב בני הכיתה והמורים גם יחד. בגבעת חיים למדנו לראשונה לשחות בצורה נכונה. בכפר גליקסון לא הייתה בריכה כמובן. אני זוכר שציון התקדם מהר מאיתנו. היו לו מיומנויות שרכש בשבתות שהיינו נוסעים לים בחוף האקוודוקט שבקיסריה. הוא לא פחד מהים והעז להיכנס למים העמוקים. כמו כן אני זוכר את ציון מתעופף מהמקפצה הגבוהה בכל מיני גלגולים וסלטות כאחד מבני המקום. מגרש הכדורסל הראשון בקיבוץ הוקם בשלהי שנות ה-50 תחילת ה-60. המגרש היה מכל מחצבה מהודק ומוקם אחרי הבית הוורוד שבאזור בתי הילדים. שם נרקמה לראשונה אהבה של ציון למשחק הכדורסל. עקב כישוריו צורף די מהר למשחקים של הבוגרים ומאוחר יותר לנבחרת של הקיבוץ ששיחקה בליגה ג'. זה כבר היה פה באתר הזה, במגרש לפני ששופץ. מקום זה שימש ללא ספק אחד המקומות הבילוי המשמעותיים של ציון.
לימים התאמן בקבוצה של גבעת חיים מהליגה הלאומית, אך הגיוס לצבא קטע את המשך הקריירה בתחום הכדורסל. כשציון התקבל לקורס טייס, חברים רבים עקבו, התעניינו ועודדו. מה רבה הייתה הגאווה כאשר ציון סיים את הקורס בהצלחה ונהיה לטייס הראשון בקיבוץ, ובכך הגשים חלום נעוריו. כל מסוק שבר מעל הקיבוץ, חברים וילדים הרימו עיניים לשמיים ושאלו, אולי זה ציון? ונופפו לשלום. התקדמותו והצלחתו של ציון בחיל האוויר השרתה גאווה רבה בקיבוץ. איך אנו בני הכיתה זוכרים את ציון? בחור נאה, חתיך, ספורטאי, רקדן מעולה, שר יפה וגם מנגן בקלרינט. היה אהוד מאוד בקרב הבנות, אך לא היה דון ג'ואן. חוש הומור מפותח, הרבה לצחוק. היה הראשון לצחוק בצחוקו האופייני מבדיחות שהוא עצמו סיפר. לציון הייתה מנהיגות שקטה, מנהיגות טבעית, ללא מורא וללא פוזות. היה ברוך כישרונות, חבר אמיתי, שמר על קשר ופרגן גם כאשר טיפס בסולם הדרגות והיה עסוק בתפקידים מאתגרים ותובעניים. אהבנו אותו מאוד. אהבתו של ציון לנופי הארץ נזרעה כאן במקום הזה. טיולים במרחבים הקרובים, כמו גם טיולים יותר ארוכים, למוחרקה עם שינה בשטח, טיולי התנועה בגליל, בנגב ובמדבר יהודה. מחנות הקיץ של הנוער הציוני עוררו את סקרנותו, אתגרו אותו, עיצבו את אישיותו, מה שהובילו ללימודי ארץ ישראל באוניברסיטה. 28 שנים ציון נצאו עמוק בליבנו ועל פיסת אבן במצפה הזיכרון. היום זכינו למקום הנצחה צנוע ומכובד שיספר לדורות הבאים את סיפורו של ציון, בן המקום שגדל והתחנך במקום הזה ואשר ישמש כמצפן ומורה דרך לאהבת הארץ, לאהבת המקום, אהבת הזולת והגשמת חלומות כאשר השמיים הם הגבול.